אז ערב טוב, ואנחנו היום בשיעור, ממש ערב ראש השנה תשפ"ג, ברוך השם. אנחנו עם שנה עמוסה בתורה, בשמחות, מקווה שרק בדברים טובים מאחורינו, ואנחנו עומדים לפתחה של שנה חדשה, עם הרבה תקוות והרבה רצונות והרבה תפילות, שבעזרת השם נבורך כולנו בשנה טובה ומתוקה מכל הבחינות. והשיעור שלנו היום עוסק בשרה, שרה אימנו, ובסיפור עקדת יצחק, ובקשר של שרה לכל השופר. בעבר מסרתי שיעור על כל השופר הנשי, ואם לא התייחסתי כל כך לשרה בהרחבה, היום דווקא את השיעור אני רוצה להקדיש לדמות המרגשת הגדולה, הגבירה היא נקראת, שרה אימנו, שהתורה בספר בראשית מלאה בדברים שמשותפים לה ולאברהם. יחד עם זאת, אני חושבת שהקדשנו, שרה אפשר להקדיש לה הרבה מאוד שיעורים, אבל היום אנחנו ננסה לראות את המקום של שרה בתוך סיפור העקדה. אני חושבת שבכלל מעשה העקדה באופן כללי, באופן כללי, מעשה עקדה, אני חושבת שרב הנגלה בו על, רב הנסתר בו על הנגלה, או יותר נכון, יהיה להגיד שיש לנו הרבה מאוד צמצום של ידע שם, בסיפור העקדה. שרה, כידוע, נפקדת מסיפור העקדה, ואני חושבת שזה לא סתם. אני חושבת שאני רוצה שאנחנו נלמד את זה הערב ונראה, באמת, האם המקום שלה שם היה עוזר לעקדה להתבצע, או אילו היא באמת הייתה שם, או סיפור של שרה זה דווקא הנוכחות שלה מעל הסיפור הזה, הענן של שרה שמופיע ככה מעל הסיפור של המזבח עם יצחק. ראש השנה באופן כללי, יש בו קשר לשרה מכל מיני היבטים, ואנחנו ניגע בחלק מהם. אחד מהם זה, הגמרא אומרת לנו ששלוש אנשים נפקדו, עקרות נפקדו בראש השנה, שרה ורחל וחנה. שרה בעצם מוזכרת בהפטרות שאנחנו קוראים בראש השנה, סיפור ההפטרה על לידת יצחק והסיפור השני של עקדת יצחק. באחד זה בהחלט שרה נמצאת שם בצורה ממשית ונוכחת, בלידת יצחק, והסיפור השני, ששרה נפקדת ממנו באיזשהו אופן, ואפילו, כמו שאנחנו יודעים, שבסופו של דבר מוצאת את מותה עם עקדת יצחק. ואנחנו רוצות להבין גם את הקשר הזה, וקשר נוסף, שהוא קשר גם מפתיע ואפילו מרגש בעיניי, זה הדברים שהגמרא אומרת לנו, שיש קשר בין, האמת זה לא הגמרא, זה המדרש אומר, שיש לנו קשר בין היבבות של השופר לקולות ששרה הוציאה מפיה בשעה שהיא גילתה שיצחק בנה נעקד, או שאנחנו נראה, תכף אנחנו נקרא את המדרשים, בשעה שיצחק מספר לאמו שהוא כמעט נעקד. בואו נתחיל בעצם עם סיפור העקדה, ואנחנו קוראות אותו בתפילה כמעט מדי יום, מי שמצליחה כמובן, מי שלא זה סיפור מוכר של פרשת וירא, הניסיון האחרון של אברהם אבינו, ניסיון הגדול מכולם, הניסיון שבעצם מציב את אברהם בראש הסולם של המאמין מספר אחד בעולם, אני חושבת שהוא מוכיח בעקדה את האהבה הגדולה מאוד שלו לריבונו של עולם, וששום דבר לא עומד בדרך של אברהם. במעשה עקדה, הקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם ואומר לו, קח את בנך יחידך אשר אהבת, ועלהו לעולה. והמדרש מספר לנו על הדברים שקורה בין אברהם, שהוא לכאורה מתעמם, והוא אומר להשם יתברך, יש לי שני בנים, אין לי בן אחד, לאיזה מהם אתה מתכוון, שניהם יחידים לאימא שלהם,
עד שהקדוש ברוך הוא אומר לו, יצחק, ויצחק הזה, קח אותו ותעלה אותו לעולה. שוב, אנחנו לא שומעים פה את המילים, תעקוד אותו, אלא תעלה אותו לעולה. הרבה מפרשים מנסים להסביר שהציווי לא היה באמת עקדה ממש, אבל מתוך הדברים אפשר היה להבין את זה. אברהם לא יודע איפה זה בדיוק המקום שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יבצע את העקדה. הוא יוצא, יש חילוקי דעות מאיכן הוא יוצא. או שהוא גר בזמנו עם שרה בבאר שבע, ואז הוא עושה מהלך של יומיים, ועוד יום אחד שהוא עומד לרגלי הר המוריה, אבל הוא לא בטוח איפה, או שאומרים שיש דעה נוספת בחזל, שהמקום היציאה של אברהם לעקדה היה מהעיר חברון, ושם הייתה שרה ונשארה שם, שם היא שמעה את בשורת העקדה, ושם גם היא נפטרה ונקברת. אז יש שוני בין שני הפירושים, ויש חילוקי דעות בין המפרשים. לענייננו, החשיבות זה שבכל מקרה, יש פה שני דברים, אני חושבת, שאנחנו רוצים להתבונן עליהם. אחד, זה לא קרה מהרגע להרגע. זאת אומרת, אברהם הוא בן 137, הוא מקבל את המראה הזה, שבו במראה הקדוש ברוך הוא אומר לו ומצווה עליו, ואברהם עונה בהתרגשות, בשמחת מצווה, הוא אומר, הנני, אני כאן כדי לקיים את מצוותיך. ואף על פי כן, יש מהלך של שלושה ימים, בכל מקרה יש מהלך של שלושה ימים, גם אם זה חברון, ובסך הכל זה היה לוקח לפי חז"ל כשש שעות, או אולי קצת יותר בימים ההם כדי להגיע לירושלים, ובכל מקרה, הוא מסתובב ככה בירושלים, סביב ההר, אין לו ידע מדויק איפה זה צריך להיות, מה בדיוק צריך להיות שם, והסיבה לשלושה ימים האלה הם כדי לתת לאברהם לעשות את זה בשיקול דעת, שהכל ייבחן. המחשבה תהיה שמה לפרטי פרטים, האם המצווה הזו יכולה לעשות כפי שהוא מצווה אותו, האם הוא נמהר כדי לעשות איזושהי מצווה בלי שיקול דעת. דווקא פה ההשתהות הזו של השלושה ימים נותנת לנו להבין שאברהם הלך בעיניים מאוד מאוד פקוחות לעקדה, הבין את המשמעות של זה, ידע בדיוק מה שהוא עושה, ואפילו לקח את השלושה ימים האלה כדי לחשוב עליהם. וזה כמובן, אנחנו נגיד את זה לזכותו הגדולה של אברהם אבינו, שהולך לעשות משהו שהוא, אני לא יודעת, אם בוודאי לא ברמה שלנו, אבל ביכולת של בן אנוש זה הרבה הרבה מעבר לזה. יחד עם זה, הסיפור של העקדה קורה בתקופה שאברהם יש לו איזושהי בעיה עם זה. הרי אנחנו יודעות שהוא היה מטיף, הוא היה נותן הרצאות, והוא היה מוסר את נפשו למען אחרים, בעיקר כדי לגלות להם את האור האלוקי, את הקרבה בין הבורא לברואב. ובתקופה הזו היו אנשים שהיו הולכים ועוקדים את הבנים שלהם למולך, והם חשבו שהם עושים את זה בציווי הבורא, או בשביל הבורא, או כדי לתת לבורא איזשהו קורבן אדם. ובספר ירמיהו אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מדבר על זה, ואומר, אני לא ציוויתי ולא עלתה ליבי, ולא היה לי שום רעיון כזה שאדם יקריב קורבן. לא אברהם, לא יפתח, במקרה של בת יפתח, ולא מישה המלך מואב שיקריב את הבן שלו על החומה של ירושלים. בכל המקרים האלה זה לא הרצון של הבורא התברך, אבל בכל אופן נראה לכאורה שכאן במקרה הזה אברהם מצווה לפרטי פרטים, הוא מחכה לשמוע מהקדוש ברוך הוא יותר פרטים, ובסופו של דבר סיפור העקדה עומד לנו לזכות עד עצם היום הזה. אז כנראה שהייתה שם מחשבה אלוקית להביא את אברהם ממש עד לביצוע, אבל לא לביצוע ממש. הניסיון יהיה כדי שאברהם ינסה לנסות אותו ולראות איפה הוא עומד באהבת השם, איך הוא מביא את עצמו, איזה חלקים ממנו הוא מסוגל לעשות, עד לאן הוא יגיע באהבת השם. וכמו שאני אומרת, זה לא היה קל, כי באותה תקופה, אם אברהם הוא נגד הקורבנות אדם, יש בו בעייתיות מסוימת שאברהם יעמוד לפני בני דורו, והם ישמעו על זה, ובסוף
יצא מזה שאברהם המטיף, זה שמדבר נגד קורבנות אדם, הוא בעצמו הולך ולוקח את הבן שלו ומקריב אותו לאלוקים. זה ממש פרדוקס. אז לאברהם יש עם זה קושי. אנחנו נראה את זה כשהוא עולה להר ומשאיר את אליעזר ואת ישמעאל ליד החמור, ומבקש מהם לא להמשיך איתו, כי המחשבה שלו הייתה שאם הוא יצטרך לעקוד את יצחק, אז לפחות שזה לא יהיה בעיניים שלהם, שלא תצא שמועה שהוא עשה את זה באופן הזה שיצטייר. אז אנחנו רואים שזה היה קושי. מעבר לזה, אברהם יודע שאלוקים זה אלוקי החיים, אלוקים שאוהב חיים. איך יכול להיות שאלוקים אוהב החיים, מצווה עליו ליטול חיים מאדם? האמת שאם אברהם היה לרגע אחד שואל על הקדוש ברוך הוא שאלות, מן הסתם היה לו מאוד מאוד קשה להשיב על זה תשובות. אבל אברהם במקרה הזה הולך עם עיניים סגורות, מבחינתו מקיים את רצון הבורא ב-100%, ולשם מועדות פניו. שרה כאמור, לא רק שהיא לא שותפה, גם הטרגדיה ששרה בעצם נופחת את נשמתה בסופו של דבר, עם הסיפור הזה, בסיום הסיפור הזה. אחת הסיבות, וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו, הוא קם עם נצח חמה ויצא ממש עוד בטרם הזריחה. ואחת הסיבות שראיתי אצל מספר מפרשים, זה כדי להדגיש את העובדה שהוא לא רצה ששרה תעכב בידו. כלומר, הוא בכלל לא רצה ששרה תגיע איתו לידי דיבור. לאן בדיוק אתה הולך? מה בדיוק אתה הולך לעשות? הרד"ק מגדיל לעשות ואומר שהיה לו חשש אמיתי שאם הוא יספר לשרה, היא תפגע בעצמה. אם הוא יגיד לה שהוא הולך לעקוד את הבן המשותף שלהם, שהיא ילדה לאחר 90 שנה של הכרות, יכול מאוד להיות שהיא תפגע בעצמה. אני רוצה שאנחנו נבין לא רק את הקושי של שרה כשהיא שומעת את הבשורה, אלא גם הקושי במהלך הדברים. עד כמה לא היה פשוט לאברהם להבין שהוא גונב את דעתה של שרה, ככה בעצם המדרש אומר, היה פה איזשהו גניבת דעת לשרה. יש מדרש יפה שאולי אני אקרא אותו, שהוא אומר לנו על... אני אמצא את זה רגע. הוא מספר על הסעודה שעושה אברהם יחד עם שרה, והוא אומר לה, את יודעת, הבן שלנו בן 3, ואולי הגיע הזמן שאנחנו נצא ונחנך אותו. אמר אברהם, מה אעשה? אם מגלה לשרה, נשים דעתן קלה עליהן בדבר קטן, כל שכן בדבר גדול שכזה. ואם לא אגלה לה, והגנבנו ממנה, בעת שלא תראה אותו, תהרוג את עצמה. זה במדרש תנחומה, פרשת ועירה, סימן כף ב'. אז אנחנו שומעות פה מילים לא פשוטות. הוא אומר, מה אני אעשה? אני פוחד שהיא תהרוג את עצמה. ואני חושבת שאנחנו צריכים להבין שזה היה ניסיון לא רק כלפי יצחק, ולא רק אברהם כלפי עצמו, אלא גם אברהם כלפי שרה. זה מה שהמדרש מנסה להגיד לנו. שרה היא, כמו שאני אמרתי קודם, היא כאילו הענן הזה מעל סיפור העקדה. היא עומדת שם למעלה, היא תהיה מעל, היא מלווה את הדברים, היא מטרידה קצת את דעתו של אברהם, הוא שואל את עצמו, איך אני אעשה דבר כזה לאשתי, שילדה את הבן הזה אחרי כל כך הרבה שנים של הכרות, ושל תפילות, ושל רצון, והכמיהה העצומה של שרה לקבל את הילד הזה, ועכשיו אני בעצם לוקח אותו, ועוקד אותו, כי... אני מאמין שזה הדבר הכי גבוה שאני יכול לעשות עם אלוקים בכבודו ובעצמו ביקש ממני לעשות אותו. הוא יודע ששרה לא תעמוד בזה. ואני חושבת שצריך להתעכב על זה רגע, ובאמת להבין את המשמעות של הדבר הזה גם בין אברהם לבין שרה. באמת, באמת לא עניין קל. אחת הסיבות שראיתי בכמה וכמה מפרשים על באמת החשיבות של העקדה, בעיני אברהם הייתה מצד אחד שהתנוסס כמו נס, כאילו להגדיל את כוחו
בעולם, את גודל הניסיון, כדי להגיד שאין דבר שאברהם לא היה עושה בשביל בוראו, שום דבר, אפילו את הדבר שהכי יקר לו, את הדבר שהוא הכי אוהב, את הדבר שיצא ממנו, ואחרי כל כך הרבה שנים הוא ייתן אותו לאלוקים. הדבר הנוסף והמעניין זה המדרש שמספרים לנו שם, שבעצם רשי מביא את זה, והוא אומר, אמרו בעצם המלאכים לקדוש ברוך הוא, אברהם מעולם לא נתן לך משהו משלו, כי קודם כל מה שהוא עשה, כל האמונה של אברהם, כל הדרך הארוכה של אברהם, הכל היה בסופו של דבר, הוא קיבל עבור זה גמול. נכון, היו לו ניסיונות, אבל בסוף הבטחת לו ילד וגם את זה הוא קיבל. מעולם אברהם לא הוציא משהו מעצמו ונתן לך. משהו שהוא יכול לתת לך שאין לו מחיר. ולכן אמר הקדוש ברוך הוא, אני אנסה את אברהם בזה כדי להוכיח לשטן ולמלאכים שאברהם הוא הרבה מעבר למה שבשר ודם באמת יכול לעשות. ויש עוד ועוד, הרי ספרים שלמים נכתבו על עניין העקידה, אבל אני רק מנסה להביא כמה זוויות כדי שאנחנו נראה את גודל הרגע הזה. יש שואלים, באמת חשב אברהם אבינו שאברהם, חשב הקדוש ברוך הוא, שהוא ייתן לעקוד את יצחק, הרי מה עלה בדעתו של אברהם, שזה מה שהקדוש ברוך הוא ייתן לעשות דבר כזה, ואף על פי כן אברהם לא מאחר אחרי הקדוש ברוך הוא שומע לעולה, הוא לא שואל את עצמו, אולי הקדוש ברוך הוא רק רצה להביא אותי, כדי שאני אעלה את הבן שלי, אבל לא בפועל אני אעשה את זה. ואני רוצה לחזור לשרה, ולמורכבות של הסיפור הזה באמת עבורה. ויחד איתכם אני רוצה לשאול, האמת היא שזה באמת מעניין, כי 10 ניסיונות התנסה אברהם, ולעניות דעתי צריך להגיד שגם 10 ניסיונות נוסתה שרה, כי הם היו ביחד, זה זוג שמתחילת הדרך, אנחנו ממש רואים אותם, אני לא יודעת אם בכל הניסיונות, כי אני חושבת שבאור כסדים ובניסיון של הכניסה לכבשן האש, זה לא הסיפור של שרה, אבל הרבה מאוד מהניסיונות היא שותפה להם לחלוטין, ולפעמים חלק מהניסיונות היא בעצם הניסיון עצמו, ובואו נראה את זה. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לך מארצך וממולדתך, בית אביך, אל הארץ אשר אראך ואשך לגוי גדול. למי הוא אומר את זה? לאברהם. למי אברהם נשוי באותו זמן? לשרה, נכון? אז אם הקדוש ברוך הוא בא במראה לאברהם, ואברהם שומע את כל הבשורה הזו, קום ולך לארץ אחרת, ארץ לא זרועה, למקום שאני לא מספר לך לאן בדיוק אתה הולך, עם מי תהיה, איפה תגור, איפה תישן, ממה תתפרנס, שום דבר, זה במילים אחרות משפיע לחלוטין גם על אשתו, על שרה. שרה לא עומדת ואומרת, מה פתאום אברהם, תשמע, לא מוכנה, לא מקבלת, שהקדוש ברוך הוא יגיד לנו לאן, אני חושבת שאם הייתה שואלת, זה היה מאוד ברור ומקובל. פה אנחנו רואים גם את האמונה הגדולה של שרה. אז היא יד ביד הולכת עם אברהם. יותר מזה, שרה מגיירת את הנשים. שרה עסוקה בכל השליחות של אברהם, ב-100%. היא תעשה בדיוק כמו אברהם אבינו. ויותר מזה, אחר כך הם מגיעים לארץ, ויש שם ניסיון לא פשוט, הגיעו סוף סוף, רוצים לתקוע יתד ולבנות אוהל, ואז רעב גדול בארץ, וצריך לקחת ולהעביר את האוהל שלנו, ולחפש מקום שבו יהיה לנו אוכל, על הארץ הזו שאמרת לי לבוא אליה, הארץ הזו לא יכולה לחיות אותי אפילו, אין שם אוכל בשבילי. אז אברהם צריך לחפש לעצמו מקום אחר, ומשם ללכת ביחד עם שרה למצרים, ובכניסה למצרים, במקום עם כל כך הרבה זימה, הוא צריך לפנות לאשתו ולהגיד לה, אשתי, בבקשה, תגידי שאת אחותי, ולא שאת אשתי, כי אחרת יהרגו אותי, כדי שאת לא תהיי אשת איש, ויקחו אותך. אז היא אומרת, והתוצאה של זה היא הרת אסון, שרה נלקחת, ולא פעם אחת, אפילו פעמיים, בשני מקרים, נלקחת פעם ראשונה לפרעה, ושם פרעה בא כדי לגעת בה ולחלל את שרה, וברגע האחרון הקדוש ברוך הוא נותן לו נגעים קשים, במקרה הבא יקרה עם אלימלך, והקדוש ברוך הוא סותם את הנקבים שלהם, זה לא פשוט, והנה נמצאת שרה במצבים
אני לא יודעת, אני לא מכירה נשים שהיו יכולות לעמוד במקומות האלה של שרה, ושרה עומדת בניסיון אחרי ניסיון, ולאורך כל הדרך, בניסיון הקשה מכולם, בגזרה הזו שהיא הכרה ושאין לילד, זה לא קל, זה לא פשוט, והקדוש ברוך הוא מבטיח, יהיה לכם ילדים, זה לא קורה, לא קורה, וכמה זמן, חיים שלמים, אישה צריכה לחכות כדי שהדבר הזה יתקיים, ואחר כך הניסיון המאוד לא פשוט בשבילה, כגבירת הבית, כאשר היא נותנת את שפחתה, את הגר, ואז היא פונה לאברהם ואומרת, חמסי עליך, אתה גזלת ממני את הברכה לילד, כשהקדוש ברוך הוא פונה אליך בברית בין הבתרים, אתה הזכרת בעצם רק את עצמך, אברהם, מה קורה פה, איפה אני נמצאת בפנים, ומתוך הנישואים בין אברהם לבין הגר, מגיע ישמעאל לעולם, ואחר כך הניסיון של גירוש הגר, ואחר כך לגרש את הגר עם ישמעאל, וואו, תראו מה ששרה עברה, ומעולם לא שמענו את שרה, אומרת, בניסיון הזה אני לא מתכוונת לעמוד. פוך, שזה הגיע לאגר ולישמעאל, אז היא פונה והיא מתווכחת, אנחנו שומעים אותה אומרת ומנסה להציב גבולות, ואומרת, זה לא נכון לחינוך של הבן שלי, אבל מעולם לא ראינו משהו שמוטט את שרה כמו סיפור העקדה. סיפור העקדה הביא את שרה לקצה למקום שהיא לא הצליחה, לא הצליחה, להחזיק את עצמה בתוך מעשה העקדה. ואני בעצם רוצה לשאול מה קרה. מצד אחד, הרי אולי זה ברור לנו, שברור כאילו איזה אימא יכולה לעקוד את הבן שלה ועוד בן כזה שנולד אחרי 90 שנה. אבל מאחר וזה לא אני ואת, זו שרה אימנו בגדולתה, נצטרך להבין שהתנך מנסה להגיד לנו פה דברים נוספים. שרה, קודם כל אנחנו מבינים מתוך המדרש שאני קראתי קודם, שאברהם מתחכם פה משהו, כדי לעשות ששרה לא תדע על מעשה העקדה. שאיך אומרים, שלא יהיה לה הווה מינה אפילו, שלא יהיה לה קצה חוט וקצה כיוון, שהציווי הזה הולך להיות עקדה לבן היחיד שלה. ואחר כך, אז יש לנו בעצם שני גרסאות, או שיצחק עצמו מגיע לאימא שלו ומספר לה שהמאכלת הייתה מונחת על צווארו והוא כמעט נשחט על ידי אביו, או שהשטן בא ומספר לה, את יודעת איפה נמצא יצחק, את יודעת איפה נמצא אברהם, ואז הוא מגלה לה שבעצם המעשה העקדה קרה, והיא נופחת את נשמתה. בשני הגרסאות, בשני המקומות, יש מקומות נוספים שזה מגיע, אנחנו רואים שזה צער עמוק כל כך לשרה, שקשה לה לעמוד בו. אני רוצה לקרוא לכם את המילים של הפרקי דרבי אליעזר, פרק 32, והוא אומר לנו שהבכי של שרה, ומשם אנחנו מבינים את התקיעות, זאת אומרת, תקיעות השופר, הם יהדדו את קולות הבכי של שרה, את היבבות שלה. הוא אומר, חרה אפו של סמאל, שזה שמו של השטן, שראה שלא עלתה בידו תאוות ליבו לבטל קורבנו של אברהם, מה עשה? הלך ואמר לשרה, איי שרה, לא שמעת מה שנעשה בעולם, אמרה לו לא. אמר לה, לקח אישך זקן לנער יצחק, להקריבו לעולה, והנער בוכה ומיילל שלא יכול להינצל. מיד התחילה שרה בוכה ומייללת, בכתה שלוש בכיות כנגד שלוש תקיעות, שלוש יבבות כנגד שלוש יבבות, ופרחה נשמתה ומתה. אז פה הפרקי דרבי אליעזר עושה לנו הקשר ישיר לכל שמפיק השופר, אנחנו תכף נחזור לזה. ויש לנו מדרש נוסף שאומר לנו על הצער הגדול שיש לשרה, ואני רוצה לקרוא את זה אולי דווקא, לא ממדרש, דווקא מפיוט, פיוט מאוד מאוד מיוחד בעיניי, שנכתב על ידי רבי יהודה בן שמואל אבס, שנקרא עת שערי רצון. זה נכתב בפס במאה ה-12 לאדם גדול מאוד
שעבר מקרה קשה מאוד, הבן שלו, אני לא יודעת אם זה בנו היחיד, אבל היה לו בן שהתאסלם, המיר את דתו לאסלאם, ועבר לבבל, ואותו רבי יהודה בן שמואל אבס, הצטער צער נוראי על אותו בן, ועשה מסע דרך כדי להגיע ולנסות ולשכנע את הבן שלו שיחזור ליהדות, וזה לא קרה. בדרך הוא מצא את מותו, והוא מעולם לא, הפגישה הזו לא התקמה בינו לבין הבן האהוב שלו, שבעצם המיר את דתו. אז הוא כתב פיוט שהספרדים אומרים בין, לפני תקיעות שופר, בין תפילת שחרית לתפילת מוסף, ואני חושבת שהפיוט הזה הוא מאחד הפיוטים היפים, הנוגעים ביותר שיש. אני חושבת שבשנים האחרונות יש גם הרבה מאוד בתי כנסת אשכנזיים, עניינים אשכנזיים, שהכניסו את הפיוט הזה, כי הוא באמת יוצא דופן ומיוחד. ואני רוצה לקרוא שני בתים מתוך הפיוט הזה, כדי שאנחנו נתחבר לכאב הגדול של שרה אמנו, ועד כמה זה לא היה פשוט, לא לעוקד, לא לנעקד ולא למזבח. וככה נקרא הפיוט, עוקד, נעקד ומזבח. שיחו לאמי כי ססונה פנה. הבן אשר ילדה לתשעים שנה, היה לאש ולמאכלת מנה. אנא אבקש למנחם, אנא. צר לי לאם תפכה ותתייפח, עוקד והנעקד והמזבח. והבית האחרון של הפיוט הזה, זה לבריתך שוכן זבול ושבועה, זכרה לעדה סוערה ונגועה, ושמה תקיעה, תוקעה ותרועה, ואמור לציון בזמן הישועה, ינון ואליה אני שולח, עוקד והנעקד והמזבח. ומהפיוט המרגש מאוד הזה, שהוא הולך בית בית על פי כל המדרשים, ומביא, הורג את הכל לכדי פיוט נפלא, הוא בעצם משתף אותנו דרך הפיוט במשולש הזה, שיוצר צער מאוד גדול בין יצחק שחס על אמא שלו, לבין אברהם שמנסה לטשטש את סיפור העקדה משרה ושהיא לא תדע מזה, לבין שרה אמנו שברגע שהיא כן שומעת, היא נופחת את נשמתה מצער, מכאב, על, מבחינתה, על הסיפור הזה של העקדה, הבן הזה, היחיד של היצחק שנעקד, ברצונו של הקדוש ברוך הוא, לכבודו של הקדוש ברוך הוא. ואני רוצה לחזור לשאלה ששאלתי, ולא לי, זאת אומרת, אני חושבת שאם אנחנו מתייחסות לפן האנושי, הרי זה ברור, אין פה בכלל שאלה, אבל זה יחד עם זה שהדמויות בתנך הן אנושיות מאוד, אבל הן ענקיות הרוח, והסיפורים בתנך, כמו שאני ואת, לא היינו עומדות בניסיון כזה, וגם לא היו מבקשים מאיתנו ניסיון כזה. ובכל אופן, מאברהם הוא כן התבקש. אנחנו רוצים להבין מדוע, איפה המקום של שרה, מדוע הוא נפקד מסיפור העקדה, ומה קורה לה שבעצם היא נופחת נשמתה, היא מתה, רק כתוצאה, רק מהחשיבה על מעשה העקדה. אולי כדי להדגיש את המקום האנושי הזה, אני רוצה לשתף אתכן בשנה שעברה, נסעתי עם אנשים האלמנות והשכולות מאסון מירון, 5 חודשים אחרי אסון מירון, במסגרת ארגון נווה, נסענו בעשרת ימי תשובה, בדיוק לפני שנה, למערת המכפלה ולקבר רחל. בעצם ליום של תפילות, אצל קברי אבות ואימהות, זה יום מיוחד, פעם אחת בשנה, יש 9 פעמים בשנה שאולם יצחק נפתח למבקרים, ובעשרת ימי תשובה זה מאחד מהימים האלה, וזכינו לבוא עם אוטובוס של נשים שעברו את האסון הנורא של מירון, כולנו עברנו אותו, אבל הם עברו אותו באמת בבית שלהם, בחיים שלהם, ולהביא אותן אימהות עצובות, כאובות ומתפללות, לפני אבות ואימהות, וביחד להאמין שהם יוכלו להעלות את התפילות של כל עם ישראל, ואת הזכות, בזכות העקדות הפרטיות שהם עשו בבית שלהם, לזכות עם ישראל ולשנה טובה לכולנו. אז ממש היינו שם ערב יום הכיפורים, ונכנסתי עם אנשים לתפילות שם במערת המכפלה, ותפס את העין שלי, הייתה
אימא אחת ששקלה בן צעיר באסון מירון, והיא התייפכה על הקברים, על הקבר של אברהם, היא ממש, היא נשפכה, זה היה לראות בן אדם נשפך בתפילה, רועד מבכי, בכתה, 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 וזה היה מאוד כואב, כי לא רק שסיטואציה הייתה מאוד מאוד כאובה, אבל לראות אימא כל כך דומת וכל כך בוכה על הבן שלה, לפני אברהם אבינו, זה היה פשוט נזכרת בזה, וממש עולות לי דמעות בעיניים. וכשהיא סיימה, היא ניגשה אליי, והיא אמרה לי, את יודעת, תהילה, אני חושבת שזה פעם ראשונה בחיים שלי, שאני מצליחה להבין, אני חושבת שאני מצליחה להבין, את הגודל של אברהם אבינו ושרה. והיא אומרת, את יודעת, אברהם אבינו, בא אליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אברהם, צא ועקוד את הבן שלך, תקריב אותו לעולה. ואברהם ענה לקדוש ברוך הוא, הנני. ואז היא מתחילה לפקוד שוב פעם, והיא אומרת לי, ריבונו של עולם, לו אתה היית בא אליי ואומר לי, שואל אותי לפני אסון מירון, שואל אותי לפני שלקחת את הבן שלי, האם את מסכימה שאני אקח את הבן היחיד שלך אליי, ואני הייתי עונה לו, לא. וזה היה רגע מצמרר וכואב מאוד, ורגע כנה מאוד ואותנטי של המון המון אמת, כי זה נכון, כולנו היינו משיבות לקדוש ברוך הוא, לא. יכול להיות שגם שרה, בדרכה שלה, הצער שלה, משיב לנו, נותן לנו איזשהו מקום להתבוננות על התחושות הקשות שלה, על הצער הזה. אני חושבת שאפשר להבין מרוב הפירושים שאברהם מסתיר את זה משרה, כי הוא מבין שזה יגרום לצער, שהצער הזה ימנע ממנו להוציא לפועל את העקידה. אבל יש דעות נוספות שהייתי רוצה להביא לפה היום וככה להתבונן על זה ולראות לימוד, שאני חושבת שיכול להיות לימוד מעניין מאוד בערב ראש השנה. הרב זקס בספר שלו מביא רעיון בעיניי מהפכני. הרב זקס מנסה להגיד שיש משהו שקשה מאוד להבין מתוך סיפור העקידה. הרי כמו שאמרנו קודם, הקדוש ברוך הוא הוא מלך חי וקיים, המתנה הכי גדולה שהוא יכול לתת לנבראים, ליצור האנושי, זה מתנת החיים. סביר להניח שהקדוש ברוך הוא לא יבקש את המתנה הזו חזרה אליו, זה היפוך המעשה האלוקי, הנותן חיים. אז הוא שואל מה קרה במעשה העקדה, מה הקדוש ברוך הוא ניסה ללמד את אברהם אבינו בדרך מאוד מאוד משמעותית, אולי בדרך אולי נוכל להגיד החותכת ביותר, החודרת ביותר. אברהם נוסה בעניין העקדה, אבל הקדוש ברוך הוא מסר לו מסר מאוד מאוד חזק שם. והרב זקס מציע לנו, והוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אתה חושב אולי בטעות שילדים זה רכוש הורים. ומעשה העקדה בא ללמד שילדים זה פיקדון, זה לא רכוש של הורים, ולכן התבקשת לעשות את העקדה, אבל בפועל רציתי להראות לך שזה לא יהיה נכון שתעשה את מעשה העקדה. כלומר, במילים אחרות, אין לך רשות לקחת מה שלא שייך לך. אני אתן למילים שלי רגע לשקוע. אין לך רשות לעשות, לבצע משהו במשהו שלא שייך לך. הרי הנטייה הכי טבעית שלנו, הדבר הראשון, זה לדעת, אני קיבלתי ילד. אני ילדתי ילד, הילד הזה הוא שלי, הוא חלק ממני. אלוקים נתן לי אותו, אבל הוא נתן לי אותו, גמרנו. הוא הפיקדון שמופקד בידיים שלי, ואנחנו מהר מאוד מתבלבלים כדי להגיד, הילד הזה הוא שלי. ולאורך החיים שאנחנו מגדלים ילדים, הרבה מאוד פעמים, ההורים הכי טובים, באמת הכי טובים, יכולים להגיע למקומות של
לפעמים ככה לסטות קצת מהרעיון המקורי, וזה אומר שהילד יעשה מה שאני רוצה שהוא יעשה, יהיה מה שאני רוצה שהוא יהיה, יחיה את חייו על פי צו חיי, או איך שאני רוצה שהחיים שלי יהיו, ואיך שאני רוצה שהחיים שלו יהיו. הוא יעבוד במקצוע שאני, או שעזרתי לו להגיע אליו, או שאני רוצה שהוא יעשה זו, שאני חושב שזה מתאים לו. הוא יתחתן עם בן או בת הזוג שאני רוצה, ואני חושב שזה הבן זוג או הבת זוג הנכונים לו. ובמילים אחרות, הרבה מאוד פעמים קורה שמרצון מאוד מאוד טוב ומכוונות הכי טובות של הורים, ההורים בעצם לא מממשים את מטרת ההורות. הילד הופך להיות כאילו חפץ שלהם, שבו הם שולטים בו במקום לשחרר אותו. הרעיון ההורי יהיה להנחות ילד, להדריך אותו, לתת לו דרך חיים, לתת לו מצוות ותורה ומעשים טובים, אבל זו בחירה חופשית של הילד עצמו, לאן הוא ילך, איך הוא יחיה את חייו, איזה מקצוע יבחר לו, איזה אישה או איש, איזה אורח חיים הילד יבחר. לפעמים הבחירות של הילדים שלנו הם הדבר הכי, הכי, הכי כואב לנו. אתה אומר, בשביל מה ילדתי ילד, אם בסוף זה מה שהילד שלי בחר, או אפילו גדיעות של דברים מסוימים. כלומר, נחשוב על זה רגע, ילדנו ילד, ובסוף הילדים האלה מתחתנים, נישאים, לפעמים לא ליהודים, ואז הצאצאים לא יוצא מזה, הברכה שאנחנו מתפללים, התפילה שאנחנו מתפללים, ויהיו צאצאינו וצאצאי צאצאינו, כולם יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה, לא יכול להתקיים. זאת אומרת, יש איזושהי גדיעה של הצאצאים שלנו. ומהפחד הזה, לפעמים מהיראה הזו, או מהרצון, או מהאהבה מאוד מאוד גדולה שאנחנו נושאים, הרי אין כמו אהבת אם לילדים שלה, אין כמו אהבת אב לילדיו. לפעמים אנחנו סוטים מהדרך. והרב זקס מנסה להגיד לנו שכל המעשה הזה היה כדי ללמד בדיוק הפוך מלאן שלקח את זה אברהם. זאת אומרת, להגיד לאברהם, במילים אחרות, אמנם נתת את הכי הכי גדול והכי טוב שיש בך, אבל לא יכולת להקריב את הבן שלך, כי הוא לא שלך. ואני חושבת שזה איזושהי חשיבה, הייתי אומרת, מרגשת, כי אני חושבת שהיא זקוקה לתזכורת. אנחנו זקוקים לתזכורת הזו, כהורים. ומאוד מאוד קל להיות במקום השני, מאוד מאוד קל להיות עם הרבה מאוד הסמכתאות מאחורינו. הילדים צריכים להקשיב לי, הילדים צריכים לכבד אותי, הילדים צריכים לפעול על פי צו מצפוני, והאמת היא שלא בשביל זה קיבלנו ילדים. קיבלנו ילדים כדי שנזכה להנחות אותם, נזכה להתפלל עבורם, נזכה לתת להם דוגמה אישית משלנו, ובעזרת השם גם נזכה לראות אותם בוחרים מתוך בחירה חופשית בחיי תורה ומצוות, והולכים בדרך השם ולוקחים את כל המתנות חיים הנפלאות שאנחנו נתנו להם, ועושים עם זה עוד יותר טוב מאיתנו. אבל זה לא תמיד קורה, ובמקום הזה אני לא יכולה להשתלט על הילד, אני לא יכולה להפוך אותו להיות חפץ שלי. אני חושבת שזה לימוד גדול מאוד להורים. נחשוב על זה, נחשוב על זה. עכשיו, שרה, אני חושבת, מותר לי להגיד לעניות דעתי בלימוד הזה, הייתי רוצה להגיד ששרה, ולחבר את זה באמת לקול של השופר, הייתי רוצה להגיד ששרה, נחזור רגע לניסיון הזה של אימא שאין לה ילדים, ניסיון העקרות. מה זה אומר ששלוש העקרות, המשמעותיות, המפורסמות ביותר, הצדיקות ביותר, והנשים הגדולות ביותר שיש לנו, נפקדו דווקא בראש השנה. מה הכוונה? זה יום של פקידת עקרות. זאת אומרת, להיות במצב של עקרות, זה מצב של אני נמצא באיזשהו מקום, עם חוסר אונים. אני רוצה לראות תהליך שמגיע ליעדו. כל הדבר הזה, אם הוא לא מוביל בסופו של דבר ליעד,
שנקרא לידת ילד, אז אני תקועה. האימהות שלי לא התממשה. משנת חיי, כל מה שאני רוצה, הרחם לא הביא ילד לעולם. זאת אומרת, אני לא מממשת גם את הנשיות שלי במלואה. אני תקועה באמצע הדרך. וזה אולי החיסרון הכי גדול שאישה יכולה לחוות. נחשוב על זה, בעצם זה מלווה בכמה תחנות, אבל זה גם אישה שלא יכולה למצוא את הזיווג שלה, גם היא נמצאת בתקיעות מסוימת, בחוסר יכולת להגיע ליעד ולמימוש, כי אין לה את הבן זוג, אין לה את האיחוד הזה שהיא יכולה לעשות עם האיש שבחר בשבילה אלוקים כדי לממש את הפוטנציאל האימהות שלה. וזה כאב אדיר, זה כאב של הכרות, זה כאב של משהו שלא מתממש, משהו שמשאיר תהליך תקוע בדרך. וכשהקדוש ברוך הוא בראש השנה, ביום הרת עולם, ביום ההריוני ביותר, ביום לידת העולם, מוליד בעצם את האימהות, מוליד את העקרות, הוא משנה את המהות שלהם והופך אותם לאימהות, הם יושבות עם הקדוש ברוך הוא במקום שנקרא פקידת עולם. זה יכולת להתחיל משהו, להביא את העולם למצב הריוני וללידה. ושרה שחובה כל כך הרבה שנים עקרות, עד שהיא כבר לא מאמינה שהיא תלד ילד, היא צוחקת כשאומרים לה, היא אומרת, אין לי כבר אורח כנשים, זאת אומרת, אם היה לי חלומות, הבנתי. יום אחד לפני הרבה שנים, שכבר המחזור הביולוגי שלי כבר איננו, שאני כבר לא אוכל ללדת, יש איזושהי השלמה עם זה, שהיא הולכת לצאת מהעולם בחיסרון האימהות, וזה כאב היום ונורא לשרה, משהו שנמצא באמצע, תהליך שלא ממומש, ופתאום מהפך בחייה, מהפך שאומר אלוקים פוקד את שרה, הזיכרון, תזכרו את המילה הזאת, זאת אומרת, יש משהו של אלפי זיכרונות שבאים לפני הבורא התברך, אלפי פעמים, עשרות פעמים, מאות רגעים כאלה, של בכי, של צער, של קווץ' בלב, של משהו שלא מצליח להגיע לייעוד שלו. לאן כל זה הלך? איפה כל זה? לאן כל הדברים האלה הולכים? הקדוש ברוך הוא אוסף את כל השברים האלה, כל הגניחות האלה של שרה ביום שהוא פקד אותה. זאת אומרת, כל הבעת צער עומדת באמצע העולם. זאת אומרת שזה נמצא באיזשהו מקום שהזיכרונות של הדברים האלה יבואו לפני הקדוש ברוך הוא. מתי? ביום שהוא פוקד את העולם. ביום הזה של ראש השנה. אני חושבת ששרה מנסה להגיד, אני חושבת, כן? לא אני, אלא אני מנסה להעביר את זה לדבריה של שרה, שהיא אומרת, אני יודעת איך לקדש את העולם מתוך החיים. אני לא יודעת איך מקדשים את העולם ואת הקדוש ברוך הוא מתוך מוות. כל התפיסה של שרה ואברהם זה קידוש העולם, זה האור האלוקי להעביר אותו לאחרים, זה המסורת שיוצאת מתוך הבית שלהם, למי הם יעניקו אותה? אם לא לצאצאים שלהם, שיצאו מתוך יצחק שהוא יוליד את ההמשכיות, את כל מה שהם הקדישו לזה חיים שלמים, את יצחק הבן שלהם, ממך יקרא להם זרע, אז אם זה לא יתממש, מה יהיה עם החיים האלה? מה יהיה עם היהדות הזו? מה יהיה עם האור האלוקי? מה יהיה עם כל הדברים האלה? שרה אומרת, אני יודעת לקדש את הקדוש ברוך הוא בחיים, כל מה שאני רציתי זה ילד שיגיד ויחיה חיים של יתגדל ויתקדש מהר הבא. ואת זה אני לא... בזה פורחת נשמתה, כי היא לא יודעת איך מקדשים חיים במוות. זה אולי מה שניסתה להגיד לי גם האמא היקרה הזו, שאיבדה את הבן היקר שלה באסון מירון, אני לא יודעת איך מקדשים את הקדוש ברוך הוא במוות של מישהו. אני לא יודעת איך עושים את זה. יש לנו, לי ולך ציווי, להיות חלק ושיתוף הקדוש ברוך הוא משתף אותנו, בפרו ורבו בעולם. זה חלק מאוד מיוחד של אישה. אני יודעת איך עושים את זה כשאני מקדשת את שמו יתברך דרך לידת ילד ודרך מה שהוא עושה. אני לא יודעת איך עושים את זה במוות. מבחינתי ברגע שזה עוצר, זה לא מתקיים יותר.
ויצחק הוא צעיר. יש כל מיני דעות, יש אומרים שהוא בן 37, יש דעות שאומרים שהוא בן 5.5, יש אומרים שהוא בן 13. לכל הדעות הוא אדם צעיר. ילדים הוא לא ילד, אישה הוא לא נשא. אז זה תהליך קטוע, זה תהליך באמצע. אני חושבת ששרה אומרת, אני ריבונו של עולם, רציתי לקדש אותך בחיי עם החיים עצמם, עם ילד שידע לחיות את החיים, וממנו יקדש את החיים. וזה, כששרה חושבת שזה התמסמס או נגמר, היא לא מצליחה לחבור לרעיון הזה של גדיעת החיים, של כל הרעיון הגדול הזה של הנצחיות של הקדוש ברוך הוא שעוברת דרך מי שמכיר בו. לזה שרה קשה לה מאוד להיות שותפה לו, ומזה פורחת נשמתה. זה צער היום ונורא אצל שרה. ואני חושבת שעל המעשה עקדה, ברוח מעשה עקדה, כתב לנו הרב קוטנר, זכר צדיק וקדוש לברכה, גם כן פיוט, שאומחז והולחן לשיר מקסים, שאני חושבת שגם בא כדי להגיד מה ששרה מנסה להגיד. אני כן יודעת להציע משנת חיים של קידוש החיים, אני יודעת איך עושים את זה, כשאתה לוקח את הנפש שלך, לא בעקדה, לא במוות, את החיים, אתה נותן להם נוכחות של חיים, ומקדש את הקדוש ברוך הוא במצוות, במעשים טובים, בלימוד ובקיום תורה, ובלהיות עבד של הקדוש ברוך הוא. והוא אומר לנו, בלבבי משכן אבנה, להדר כבודו, ובמשכן מזבח אקים, לקרני הודו, ולנר תמיד אקח לי את אש העקדה, ולקורבן אקריב לו את נפשי היחידה. אני ואת יכולות להקריב לקדוש ברוך הוא את הנפש שלנו מתוך החיים שלנו, בכל דבר שאנחנו מתאפקות, בכל דבר שאנחנו עושות למען שמו יתברך, בשביל כל עשייה שהיא מקדשת את הקדוש ברוך הוא בעולם, בשביל כל קידוש השם, בשביל כל משהו שאני עושה אותו לפעמים בקושי, אני מקווה שהרבה מאוד פעמים בשמחה, לפעמים הרבה מאוד חוסר נוחות, אבל אני עושה את זה בשבילך יתברך. וכשאני עושה את זה, אני נותנת לך את נפשי היחידה, אבל מתוך החיים. ואני חושבת שזה המסר ששרה רצתה להעביר לנו עם נושא העקדה, ובסוף היא נופחת את נשמתה עם צער העקדה הזה. ואני רוצה לחזור בעצם למה שהמדרש אומר לנו בפרקי דרבי אליעזר, על החיבור הזה בין היבבות של שרה, בין הקולות שהשופר מפיק, לבין המוות של שרה, לבין מה שהיא הוציאה, מה שאני קראתי קודם. אני רוצה להגיד עוד משהו שמופיע גם כן במדרש, במדבר, וגם בויקרא רבה ראיתי את זה, על 100 קולות שמשמיעים בשופר כנגד 100 קולות שמייבבת אישה בזמן שהיא מביאה חיים לעולם, בשעת הלידה. על המשקל של היום הרת עולם. והמשקל הזה של הקולות האלה, המדרש אומר לנו על 100 קולות שמוציאה אישה, היא מוציאה 99 קולות של כמעט מוות. היא חושבת שהיא מתה על המשבר, והקול האחרון יהיה הקול של החיים. 99 צעקות וגניחות היא מוציאה וכמעט פורחת נשמתה, והיא אומרת לעצמה, לעולם לא יצא ממני כבר התינוק הזה, אבל דווקא, בסופו של יום, בצעקה האחרונה שתצא ממנה, זאת תהיה הזעקה הגדולה, אבל זו זעקת החיים. כשאישה בעצם נמצאת במצב שבו היא יולדת את החיים, תבוא הצעקה הגדולה ממנה, והיא היבבה הזאת של השופר. אז מכאן אנחנו רואים שיש לנו פה יולדת, שגם שרה היא נחשבת ליולדת, גם כי הקדוש ברוך הוא פקד אותה בראש השנה, וגם כי היא ילדה את יצחק הבן היחיד שלה, וגם כל אישה שנמצאת במצב של מעבר בפתח הצער הזה, כדי להעביר אותה מן המצר קראתיקה עד למרחב הזה של הלידה, בכל תקופה שאומרת לנו שהעולם הוא גשר צר מאוד, שאני עוברת תהליך של צער בתוך הצר הזה, וכל כך קשה לי להיות שם, ואני לא יודעת אם אני יוצאת מהמקום הצר הזה למקום של רווחה, זה בעצם מדומה מאוד ללידה, ומהמקום של הקושי הזה, והמקום של הכאב האיום ונורא הזה, עולה
ויבוקע קולו של השופר שדומה ליבבות האלה, שמוציאה שרה בשעה שהיא נופחת את נשמתה על הצער של מה? של לקיחת החיים, שהיא חושבת של לקיחת החיים מהבן שלה. על מה היא בוכה? היא בוכה, הבאתי חיים והם נתקעו באמצע. ריבונו שלם, בשביל מה עברתי את כל הצער הזה, אם לא בשביל שיצחק יקדש את שמך בעולם? אז הצער של שרה תקוע, והיבבות האלה שיוצאים, זה כל היבבות האלה של התרועה, שזה קטוע, קטוע, קטוע. אנחנו שומעים את השופר בוכה ביחד עם שרה, לומדים איך לייבב את השופר הזה משרה. מה אנחנו תוקעים? בעיל שמזכיר את עקדת יצחק, מה שבסופו של דבר היה עקדה בפועל, זה בעיל שהזדמן לאברהם אבינו. אז הקול של העיל הזה, של השופר הזה, משמיע לכל העולם, מסוף העולם ועד סופו, את קולה של שרה אימנו, המבקה את העקדה, היא מבקה את לקיחת החיים, היא מבקה את כל התהליכים האלה של כולנו, שעומדים באמצע, של היולדת הזו, שנשארת באמצע ואומרת, האם יצא לי חיים מתוך הסיפור הזה, שלי ושלך, שאנחנו עומדות ברגעים הכי קשים בחיים שלנו, מה הולך לצאת לי מדברים שנתקעו באמצע, או דברים שלא הגיעו ליעד? מה יוצא לי מנישואין שבסופו של דבר מצאתי את עצמי מתגרשת? מה יצא לי מתוך זה? בשביל מה היו הנישואין אם בסוף הגיע לגירושים? בשביל מה היה הריון אם בסוף יצא מזה הפלה או לידה שקטה לא עלינו? בשביל מה? בשביל מה לעבור את צער העיבור ואת צער ההיריון אם בסוף לא יצא מזה דבר ממשי? בשביל מה ללדת ילד בוכה האמא ממירון ובוכה שרה אם בסופו של דבר הוא לא חי? בשביל מה לעבור את כל התהליכים האלה אם הם נתקעו לנו באמצע? בשביל מה? וכל אחת יש לה דוגמאות מהבית הפרטי שלה. בשביל מה עברתי? בשביל מה אני עוברת? בשביל מה קלות שהיו אצלי השנה ו... היו בתהליך של חתונה, ובסוף הייתה שבירה צלחת, אבל לא העמידו חופה, כי זה מעולם לא הגיע לחופה. בשביל מה עברתי את השמחה הזו? בשביל מה אחר כך אני עוברת את הצער הזה, עם דברים שהם לא מתממשים? בשביל מה כל התהליכים הקטועים האלה, התקועים האלה, שאנחנו נמצאים באמצע? בשביל מה 2000 שנות גלות, אם משיח לא הגיע? בשביל מה? זה הקול של השופר, והקדוש ברוך הוא מבקש, תביאו לפניי בזיכרונות, בזה אני נזכר. את חושבת אישה יקרה, את חושבת את, אני, את חושבת יולדת, את חושבת שרה, שהקולות האלה, הקולות האלה של געגוע, נתקעו בעולם של אני מתגעגעת לדברים שלא ממשו את עצמם, אני יושבת בתוך השתהות ובתוך חסר שלא ממש את עצמו, שלא מילא את חסרונו, בשביל מה כל הדברים האלה? אני מבקש, ביום הדין, תביאו אותם לפניי. תביאו את כל הגניחות האלה שהיו כל השנה, את כל היבבות האלה, את כל הקריות האלה שספוגות בדמעות של נשים, על כל התהליכים הלא ממושים, את זה אני מבקש, תביאו לי ביום הדין. אתם רוצים לדעת איך אני עובר מכיסא של דין לכיסא של רחמים? רק בזכות הדין. גניחות האלה, בזכות השמיעת שופר, בזכות כל הזכויות שעולות לכם מתוך הצער הזה, של הרצון שלכם שלא הגיע למימושו. הוא אומר לנו אלקוט שימוני על במדבר פרק אפתט, הוא אומר, עלה אלוקים בתרוע השם בכל שופר, בשעה שהקדוש ברוך הוא עולה ויושב על כיסא דין, בדין הוא עולה, שנאמר עלה אלוקים בתרוע, ובשעה שישראל נוטלין שופר ותוקין, הקדוש ברוך הוא עומד מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים, דכתיב השם בכל שופר, ומתמלא עליהם רחמים ומרחם עליהם, והופך להם מידת הדין למידת רחמים, אימתי? בחודש השביעי. אז הקדוש ברוך הוא עובר במעבר שהוא לא פשוט, ממעבר של כיסא דין לכיסא של רחמים. בזכות מה? בזכות כל היבבות, ובזכות כל הגניחות, ובזכות כל הצער, ובזכות כל הדברים שלא הגיעו ליעדם, ובזכות כל המחשבות של דברים שלא הגיעו ליעדם כמו שרה, ובזכות כל התהליכים הלא מומשים האלה, הצער הזה עומד ותלוי בעולם. והקדוש ברוך הוא מבקש, זה הזיכרונות, אם זה אישה יקרה, אם זה אתן, את ואני באות לתפילה בעזרת השם בראש השנה הבאה עלינו לטובה,
תקשיבי לזה, תקשיבי לכל היבבות האלה שמלאות בעולם. השופר מפיק קולות נשיים, קולות של אישה בשעת משבר, ואת זה הקדוש ברוך הוא מבקש שאנחנו נשמיע לפניו. אז אנחנו נעמוד שמה, בחיל ורעדה, ונברך ונשמע כל תקיעת שופר, לשמוע כל שופר. מה אני צריכה לשמוע? אני צריכה לשמוע את המלאכת השם. במה הוא מבקש שנמליך אותו? דווקא בקולות השבר האלה, בשברים האלה של חיינו. זה כל זה עולה כזיכרונות לפניו. שזה יהיה לנו לזכויות, ושהקדוש ברוך הוא נזכה שהוא יעבור לכיסא של רחמים בזכותנו, גם בזכותי וגם בזכותך, בעזרת השם. אז אני מאחלת לכם מכל הלב, שנה טובה ומתוקה מאוד, וכתיבה וחתימה טובה, והתקבלו כל התפילות שלנו בעזרת השם. וניפגש כבר בעזרת השם בשנה הבאה. תודה רבה.